בוקר טוב חברים, אנחנו פה ביקב וגור עם OPC. כבר צילמתי את הסרטון הזה, היה לי בעיה בסאונד, אז עכשיו אנחנו נסיים את הסרטון הזה ונקווה שהסאונד יהיה טוב ונקווה שהכל יהיה טוב. אני מקווה שאתם תהנו מהסרטון. ככה כמה פרטים יבשים על האוטו כדי שאני אוכל לצאת לכביש. 192 כוח סוס, בין 23 ל-25 ניוטון מיטר של מומנט, 26 סליחה. באוברבוסט זה עולה. מה זה אוברבוסט? אני לא בטוח, אני חושב שבטח זה משהו שעולים בסלד מסוים, במצב נהיגה מסוים, לא בטוח מה זה אומר, אבל האוטו מייצר המון מומנט, זה לא חשוב. מבחינת זמני 0 ל-100, טוענים 7.2, אני טוען שזה לא הגיוני. אני חושב שבכיף אפשר להוריד את הרכב הזה מתחת ל-7 שניות. צמיג 18, חתך 35, גודל 225, יותר צמיג מהמיטו, רוחב צמיג, אם אני לא טועה, דומה של הקופרה. מבחינת ברקסים 308 מקדימה, מילימטר, מאחורה 264. יש פה רפידות של טרוקס, אני מקווה שאנחנו נעצור היום, זה מה שזה אומר. מבחינת הרכב הזה, אנחנו נתחיל לאט לאט ולאט לאט נגביר. הרכב הזה הוא התאום המרושע של המיטו, ככה אני קורא לו. הם חולקים פלטפורמה. מה זה אומר? זה אומר שהפלטפורמה של הקורסה היא גם הפלטפורמה של המיטו, אבל כשאלפא החליטו להוציא כסף על עיצוב ועל שהם החליטו להוציא כסף על עיצוב ועל דיפרנציאל חשמלי מקדימה ומצבי נהיגה וכל השטויות האלה, אופל פשוט נתנו את זה לחטיבת VXR שלהם או OPC, תלוי במדינה. מי שלא יודע, באנגליה אופל נמכרות תחת השם ווקסול והיחידת ביצועים שלהם נקראת VXR, ובשאר העולם זה OPC וזה נקרא אופל. אני סוגר את הסאנרוף. הסאנרוף, אוקיי. אז זה התאום המרושע של המיטו, כי אופל השקיעו באמת את כל הכסף אך ורק לביצועים. כל מה שלא נותן נטו ביצועים יותר טובים לא רלוונטי. האוטו נמוך יותר מהמיטו, חזק יותר מהמיטו, עם יותר צמיג מהמיטו, עם יותר כוח בלימה מהמיטו. אין פה מצבי נהיגה, אין פה שום דבר. אפשר לבטל את הבקרת החלקה, אני לא עושה את זה. אני ממליץ לכם גם לא לעשות את זה, תוותרו על הקטע הזה, אלא אם כן אתם ממש בטוחים מעצמכם. אני בגדול, אני אגיד לכם את האמת, אני לא הוגן, כי אני מאוד אוהב את האוטו הזה. זה אוטו של חבר טוב שלי, הוא עושה איתו דברים מעולים ואני מאוד אוהב את האוטו הזה, אבל אני לא הולך לדבר על פרטים יבשים של כמה מקום יש בבגאז' וכמה מקום ישיבה יש מאחורה, כי זה באמת אם אתם קונים את האוטו הזה בשביל זה, אז אתם מפספסים. אני ישבתי מאחורה, זה בסדר, זה לא הכי נוח בעולם. מבחינת מקום בבגאז' זה בסדר. באמת, אם אתם מתעניינים בגודל של בגאז' וכאלה, אל תקנו את האוטו. בנוגע לחסרונות, יש פה חלל פנימי יחסית זול, כמו של אופל קורסה, שום דבר מיוחד. שוב, כל הכסף שהושקע באוטו הזה הלך נטו לביצועים ולא לשום דבר אחר. עכשיו אנחנו יכולים לדבר אם כל הדבר הזה עבד. האם העובדה שאופל השקיעו את כל הכסף בביצועים, האם זה עבד? אני חושב שכן. אני חושב שכל מי שיכול לשים את היד שלו על אוטו כזה, צריך לשים את היד שלו על אוטו כזה, כי זה אוטו באמת מיוחד. תכף נשמע אותו קצת. באוטו הזה אין שום דבר פייק. אם יש פיצוצים, זה כי החלפת הילוך בסלט גבוה, ואם יש סאונד של המנוע, זה נטו מגיע מהמנוע. אין פה שום רמקולים באוטו ואין פה שום סינתזה של סאונד והנאה. אני אגיד לכם את האמת, אני מאוד אוהב את הפילוסופיה הזאת של הפשטות. פשוט לשים הרבה כוח באוטו קטן, לגרום לו להתנהג, לשים לו צמיג שיעמוד בכל שייתן לו מספיק אחיזה. ומה אני יכול להגיד? זה פשוט שילוב מושלם, זה תמיד יעבוד המתכון הזה.
בואו ננהג קצת ונראה איך המתכון הזה עובד. אתם יכולים פשוט לזרוק את האוטו הזה לכל פנייה והוא יצא ממנה. פשוט יש כל כך הרבה צמיג, על אוטו כל כך קטן וכל כך קל, והמתלים כל כך קשים שהכל מרגיש כמו גו-קארט. איזה פיצוץ מהאקזוז, נודר, נודר. טוב, בנוגע לתנועה שיש היום, על זה אנחנו לא נדבר, כי יש הרבה תנועה, אין מה לעשות, זה המצב. אבל האוטו הזה פשוט נהדר. מי שצריך אוטו להביא לבת החיילת שלו כדי שתיסע לבסיס כל יום ראשון ותחזור איתו כל יום חמישי, זה לא האוטו. היא לא תבין למה הקלאץ' כל כך קשה, והיא לא תבין למה למה האוטו הזה עושה כל כך הרבה רעשים מוזרים. אבל אם אתם רוצים אוטו סופש, שהוא נטו אוטו סופש, הוא נטו להגיע לכביש כזה, שאגב הוא העלים היום התחיל החורף ונהיה פה יפה, יש פה צבעים יפים. אם אתם רוצים אוטו סופש, זה באמת אולי האוטו סופש הכי טוב שאתם יכולים לקנות. הכיסאות ריקארו פה נהדרים. דיברתי על החלל הפנימי, לא דיברתי על זה, אבל הכיסאות ריקארו פה פשוט נהדרים. האוטו לא נראה, זה לא האוטו הכי יפה בעולם, וגם חבר שלי בעל האוטו יודע את זה, אז הוא לא ישמע את זה פעם ראשונה פה. זה לא האוטו הכי יפה בעולם, בוא נהיה כנים, אבל הוא נראה מאוד מאוד אגרסיבי. אז זה בסדר, יש לו אותה מאחור, אני אראה לכם תמונות כדי שתראו, האוטו באמת נראה אגרסיבי, הוא יושב נמוך. בעיה אחת של האוטו הזה זה הגיר, יש פה גיר ידני M32, אני לא זוכר את הפרטים הטכניים של למה הוא עושה בעיות, אבל אחת ל-X קילומטרים צריך להוציא הכל ולשפץ אותו, וזה פעם היה עסק יקר, היום זה קצת יותר זול, אפשר להזמין את המייסבים מאי-ביי. בואו ניתן לאמר לעבור, אולי תנו לי לעשות ביקורת על אמר. רגע, עשיתי פדיחות. אפשר... אין על החיילים שלנו. בקיצור חברים, רגע, אני אעשה את המילות סיכום שלי עוד דקה. וואי, הגענו למשהו של צהל. בקיצור חברים, האוטו הזה, אני באמת מאוד אוהב אותו. יש לו הכל, יש לו סאונד, יש לו מהירות, יש לו אחיזה, יש לו הכל. חוץ מלעשות לכם מסאז' בגב ולעשות לכם שקט בכביש המהיר, הוא עושה הכל. ובכנות, זה לא מעניין אותנו הדברים האלה. הוא נוסע מדהים, יש בעיה בגיר, אבל זה בסדר, משפצים אותם. קשה למצוא אוטו כזה, אבל מי שיכול למצוא אוטו כזה במצב טוב, תעשו את זה. אם אהבתם את הסרטון הזה, תשאירו לייק, תעשו סאבסקרייב. אני מקווה לעשות עוד סרטונים כאלה, ותצאו לנהוג, זה הכי חשוב.